היי, אני מתנצל, זה הממד האחרון שנשאר במלאי. אני מראה לכם, מסביר לכם, אם מקובל עליכם, אתם יכולים לקבל אותו. אוקיי, זה הממד, הוא לא גמור. צריך לרצף לו פה את המבואה, צריך לשים לו פה את הדלת מקלחת שירותים, לשים לו את החלון, לגמור את האביזרים. אוקיי, זה המצב שלו פה. אוקיי, הממד גמור, פיקס. אוקיי, הממד גמור, פיקס, הכל עם החלון שלו צבוע, הכל ברצוף, הכל. יש לכם את כן עומר למסגן, אתם צריכים לשים מסגן. יש ליחידה הזאת, זה פשוט אני מפרק אותה מבית, היא מפורקת, זה יחידות, אוקיי? שתי פתחים, זה פתח אחד, ופה אתם רואים עוד פתח. מי שרוצה כי אין לו ברירה, זה קודם כל אחלה ממד, זה ממד עם מקלחת שירותים. אם אתם מצמידים אותו לבית, אתם יכולים לפתוח פתח או מפה או מפה. אוקיי? אם אתם לא מצמידים אותו לבית, אתם יכולים או לסגור עם גבס, או לסגור עם דלת מקום אחד ודלת מקום שני. תביאו קבלן שיפוצים, אפילו תיתנו לו 10-15 אלף שקל, יגמור לכם את זה בתענוג, אבל אתם יכולים בינתיים להשתמש בו. יש לכם ממד. זה ממד חזק מאוד, ממד 30 סנטים, תקני. אבל אין לו אישור פיקוד העורף, יש לו אישור פיקוד העורף לבית הזה, אתם מקבלים אותו בלי אישור פיקוד העורף. אתם רוצים אישור פיקוד העורף, אתם צריכים לעשות לו אישור פיקוד העורף. אתם יכולים לקבל עליו אישור פיקוד העורף, הוא בנוי בדיוק לפי התקן של פיקוד העורף. ברור עד לכאן?